חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. ערב טוב ושלום רב לכם. ישראל בדרך לסוף הגל הרביעי, אחרי חודש שזה לא קרה, קבינט הקורונה מכונס בשעה זו, ועל רקע הנתונים והתחזיות המעודדות, ראש הממשלה בנט אומר הערב, רואים את האור בקצה המנהרה, ובוחן עם השרים שורה של הקלות בתו הירוק. אנחנו פותחים בעדכונים שלך, ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, עם עדכונים מתוך ישיבת הקבינט. נכון, מיכל, הנתונים שמוצגים הערב בפני שרי קבינט הקורונה מצביעים על התחלה של דעיכה של הגל הרביעי, ולכן אחרי לא מעט זמן הקבינט מכונס וגם דן בהקלות בהגבלות. בראש ובראשונה הצעה לבטל את חובת התו הירוק על אירועים שמתבצעים בשטחים פתוחים. הצעה נוספת שעולה על הפרק היא להחריג ילדים שאינם בני חיסון, בני 12 ומטה, מחובת התו הירוק, כך שהם לא יידרשו יותר להציג בדיקות שליליות בכניסה לשורה של אירועים, כמו שראינו עומסים ותורים בשבועות האחרונים. אפשרות אחרת שנבחנת היא לבטל את חובת התו הירוק על ילדים בבריכות שחייה סגורות, במוזיאונים, בספריות. אלה העניינים שנדונים בשלב הזה, אבל גורמים בסביבתו של ראש הממשלה אומרים, בראש סדר העדיפויות של בנט עומדת כרגע התקווה לבטל את הצורך בבידודים, לחסוך את ימי הבידוד הרבים במערכת החינוך, למנוע אובדן ימי עבודה רבים מאוד במשק. לכן לא מן הנמנע שכל ההצעות להקלות האלה שאנחנו שומעים עליהן כעת יושמו רק בעוד כשבועיים לאחר שהפיילוט במערכת החינוך הסתיים. תודה רבה, ליאל. ועם הדברים האלה אנחנו באים עכשיו אלייך, גילי כהן, כתבתנו מדינית במערכת החינוך. אז אולי שם צפויה הקלה הגדולה ביותר, עם כמה מתווים שהוצגו, והעיקרון של בנט נשמר, יותר בדיקות, פחות בידודים. נכון, מיכל, ערב טוב. מבחינת ראש הממשלה נפתלי בנט, צריך לסיים את הבידודים במערכת החינוך. למעשה הוא אומר את זה ללא קשר לתוצאות הפיילוט שליאל הזכירה, שהתחיל רק לפני כמה ימים אחדים. אומר היום בדיון הקבינט ראש הממשלה, צריך לסיים עם זה כמה שיותר מהר. אז מבחינת הפיילוט, הוא התחיל לפני כמה ימים מ-200 כיתות, במסגרתם ההורים הם אלה שנדרשים לבדוק את התלמידים, במקרה ויש תלמיד מאומת, בדיקת אנטיגן מדי יום, אבל יש כאן כוכבית. אם יתברר שיש יותר משני ילדים מאומתים באותן כיתות אחרי היום השלישי, הפיילוט עבור אותה כיתה מופסק, ולמעשה כל מי שחווה פה בידוד כתוצאה מילד מאומת יודע שיש סיכוי רב שזה יקרה, ובכל זאת ראש הממשלה נפתלי בנט בכמעט סוג של הצהרה או התחייבות כלפי הציבור הישראלי אומר, הבידודים הללו בכיתות, בבתי הספר, לתלמידים יופסקו. נקודת מהשוואה נמצאת בחברה הערבית שהתחילה את הלימודים מוקדם יותר. שם אגב מזהים שאחרי 10 ימים גם הייתה עלייה במספר החולים קשה. זה מטריד את בחירי מערכת הבריאות, אבל לפחות כרגע גם הם מתיישרים עם ראש הממשלה נפתלי בנט. תאריך היעד לכך הוא באמצע חודש אוקטובר. תודה רבה, גילי. לפי הנתונים שהציגו המומחים המקצועיים לשרי קבינט הקורונה, הם תמימי דעים בנוגע לירידה דרסטית בתחלואה הקשה. זה אמור לקרות בתוך כמה ימים, וקטי דור, ראש תחום הבריאות, ממש בתוך 6 ימים. כן, נכון, מיכל, היום הוצגו כמה תרחישים בפני קבינט הקורונה. בכל התרחישים אנחנו רואים ירידה דרמטית במספר החולים הקשים בשבוע הבא, לפי התרחיש של מומחי משרד הבריאות, שבדרך כלל זה התרחיש המחמיר ביותר. אנחנו רואים ירידה דרמטית, לפי הנתון האופטימלי בסוף השבוע הבא יהיו 350 חולים קשים, לפי התרחיש הפסימי יהיו 500 חולים קשים, וגם זה ירידה מאוד גדולה. ממספר החולים הקשים החדשים ליום רואים ירידה גם כן מאוד דרמטית. לפי התרחיש האופטימי נגיע בסוף שבוע הבא ל-35 חולים קשים חדשים ליום. היום בממוצע זה 70, זאת ירידה גם כן מאוד דרמטית. זה מתיישר גם עם החוקרים של האוניברסיטה העברית ומכון ויצמן, שגם הם רואים ירידה דרמטית במספר החולים הקשים. ויותר מזה, המומחים הבכירים במשרד הבריאות מעריכים שגם החזרה לשגרה של מערכת את החינוך לא תפגע במגמה הזאת של הירידה. מקסימום, במקרה הגרוע ביותר, היא תעט אותה, אבל מגמת הירידה במספר המאומתים והחולים הקשים תימשך, כי אנחנו כנראה בסוף הגל הרביעי, והם כמובן קושרים את זה לחיסונים. כבר 3.5 מיליון בני אדם התחסנו בחיסון השלישי. היעד של משרד הבריאות להגיע ל5 מיליון מתחסנים. זה המספר שאחריו יש סיכוי טוב שנגיע למצב שהיינו בו לפני הגל הרביעי, אם את זוכרת, בתקופת חודש יוני. קטי, תודה. תודה.
זה היה די צפוי. שעות בודדות חלפו מרגע כניסת התו הירוק החדש לתוקף ועד לקריסת האתר, וכך, למרות כל ההכנות, אפשר יהיה להשתמש בתו הירוק הישן למשך 3 ימים נוספים. נוב רובני, כתבנו לענייני בריאות, מדווח. התו הירוק החדש נכנס היום רשמית לתוקף, ומיליוני ישראלים נדרשו להנפיק מחדש את התעודה. אלא שכצפוי, מערכות המחשוב לא עמדו בעומס, ומשתמשים רבים נתקלו בהודעות שגיאה שונות ולא הצליחו להנפיק את התו. בעקבות התקלות הודיע משרד הבריאות כי עד ליום חמישי ניתן יהיה להמשיך להשתמש גם בתו הקודם, הוראה שהותירה את השטח מבולבל. על אף זמן החסד שניתן, בעלי העסקים שעלולים להיפגע משלילת זכאותם של כ2 מיליון ישראלים לתו הירוק, ממשיכים להטריע על הפגיעה הצפויה בהם, ויוצאים נגד הכוונה לחייב אותם לסרוק בעצמם את התו הירוק של הלקוחות. אין לי את האפשרות, אין לי את היכולת ואין לי את הרצון להיות זה שבעצם בודק את האזרחים. אני עסק קטן עם 8 עובדים, המשמעות של לבדוק תו ירוק לכל לקוח שנכנס היא בעצם להביא עוד בן אדם. מדוע בתי הספר, את כל ההורים, מה שנקרא, הסכימו לתת ברמת אמון מלאה את הבדיקות של הילדים? למה עכשיו במסעדות אתה חייב לבוא ולהעמיד עומד בן אדם ספציפי שיעשה את זה? אי אפשר להפוך אותנו לשוטרים ולפקחים, זה פשוט לא יעבוד. גם בענף הכושר חוששים מאוד מהתקנות החדשות של התו הירוק, שיפחיתו משמעותית את קהל היעד. קהל היעד הפוטנציאלי שלנו ירד בעשרות אחוזים, אז בעצם אין לזה שום התכנות כלכלית. אז עם כל הכבוד ראש הממשלה שלנו בנט, ועם כל הכבוד לשרים, כרגע זה מצב שבו אנחנו צריכים לבחור או להפוך להיות עבריינים, או פשוט לפשוט רגל. מנגד, יש גם מי שמקווים שדווקא ההחמרה בתו הירוק עשויה להטיב עם העסק שלהם, כך למשל בהתאחדות אולמות וגני האירועים. אנחנו מבחינתנו כבר מתחילת הגל הרביעי סובלים בעצם מכך שלקוחות לא מזמינים אירועים קדימה, המשרדים שלנו שוממים. אנחנו מקווים שבאמצעות התו הירוק אנשים ירגישו יותר בטוח והגיעו כן לאירועים, וגם חברות עסקיות יתחילו סוף סוף לעשות אירועים עסקיים, שזה חלק גדול מהפעילות שלנו. עם עדכון המדיניות, איבדו כאמור כ2 מיליון ישראלים את זכאותם לתו הירוק, שניתן כעת רק למי שחוסנו ב2 מנות או החלימו בחצי השנה האחרונה, ולמי שקיבלו את מנת החיסון השלישית. בקופות החולים מדווחים על זינוק בביקושים לחיסון. איך אומרים? עדיף מאוחר מאשר בכלל. לא. עכשיו מגיעים יותר הצעירים, אלה שניסו, אני רואה את זה כאילו ניסו להתחמק מלהתחסן, אבל הם רואים שאין להם ברירה. לא רציתי לעשות את זה, אבל אין לי זמן כל יום לרוץ לעשות בדיקות קורונה ולשלם מכספי. אולם רבים גם מביעים ביקורת על המדיניות החדשה, ומעדיפים בינתיים להימנע מהתחסנות במנת הדחף. עשיתי את 2 החיסונים מתוך אחריות. לפני שבוע עשיתי בדיקת נוגדנים, יצאתי עם מספיק נוגדנים כדי להיות מחוסן. אני לא רואה שום היגיון למה כדאי לעשות את החיסון השלישי. כשאני מדבר עם המוקד של משרד הבריאות ואין להם תשובות הגיוניות לתת, אז הם מפנים אותי לקופת חולים. אין להם תשובות. זה ההחלטה של הממשל. על אף קולות המחאה שנשמעים, כבר כמעט 3.5 מיליון ישראלים חוסנו במנת הדחף, ויותר ממיליון הנפיקו משעות הבוקר את התו הירוק החדש, שלא צפוי להיחף, כך על פי משרד הבריאות, עד לסוף השבוע. כאמור, נתוני התחלואה בימים האחרונים מאותתים על דעיכת הגל הרביעי. אנחנו רוצים עכשיו להתעדכן בתחזיות החדשות שגם הוצגו הערב לראש הממשלה ולשרי קבינט הקורונה. נוב ראובני, מה אומרים המספרים? כן, מיכל, אז באמת בימים האחרונים אנחנו רואים שיפור ברוב מדדי התחלואה. זה בא לידי ביטוי בין היתר במספר המאומתים החדשים, בשיעור הבדיקות החיוביות ובמספר החולים במצב קשה שמאושפזים בבתי החולים. מנכ"ל משרד הבריאות פרופסור אש אומר הבוקר, אם המגמה הזאת תימשך בימים הקרובים, נוכל לומר שאנחנו בתחילת היציאה מהגל הזה. אז מה צופים המומחים שמייעצים לממשלה? בואו נראה, נתחיל בתחזית של פרופסור ערן סגל ממכון ויצמן. כיום יש כ3,700 מאומתים חדשים בממוצע שבועי, ועל פי התחזית של החוקרים בטכניון, עד לסוף חודש אוקטובר, המספר הזה יקטן בשיעור ניכר. פרופסור סגל מציג תרחיש מקל ותרחיש מחמיר, ובשניהם מספר המאומתים היומי צפוי להיות נמוך מ-2,000 עד לסוף החודש. תחזית התחלואה הקשה מעודדת גם היא, ולפיה עד סוף אוקטובר מספר החולים במצב קשה יהיה בין 200 ל-400. התרחשים הללו, אומר פרופסור סגל, מותנים בהמשך ההתחסנות הנרחבת במנת החיסון השלישית.
עוד תחזית שמוצגת היום למקבלי ההחלטות היא זו של צוות חוקרי האוניברסיטה העברית. לפי הדוח שהם הציגו הערב לראש הממשלה, מגמת הירידה במספר החולים קשה צפויה להאיץ ולהימשך לפחות בשלושת השבועות הקרובים. תחזית המאומתים החדשים שמציגים חוקרי העברית אופטימית גם היא, לפיה עד סוף אוקטובר יהיו פחות מ-2,000 מאומתים ליום, ועד אמצע נובמבר, בתרחיש הסביר, צופים החוקרים שמספר המאומתים היומי ירד לכ-1,000, ואולי אפילו פחות מכך. ואל מול האופטימיות חשוב גם להזכיר שגם כשהמגמות מעודדות, המגפה ממשיכה לגבות מחיר כבד. חודש ספטמבר שהסתיים בשבוע שעבר היה קטלני עוד יותר מקודמו, ובמהלכו מתו 655 ישראלים שחלו בקורונה. אבל עם הפנים קדימה, התחזיות בהחלט מעודדות, אבל הן גם מבהירות שלישראל יש עוד דרך לעבור עד שאפשר יהיה לומר שהגל הזה מאחורינו, ויש בהחלט צורך לשמר את המגמות החיוביות, מיכל. תודה רבה, נוב. ועוד ביטוי לעקומה שיורדת, מחלקות קורונה שמתחילות להיסגר בבתי החולים ברחבי הארץ. איתי שיקמן, אתה בשיבה, שם כבר נסגרו 2 מתוך 3. כן, מיכל, לא רק תרחישים כמו ששמענו בדיווח של נוב, אלא גם בפועל אנחנו רואים ירידה במספר החולים כאן בבית החולים שיבא. מתוך 3 מחלקות קורונה שהיו פעילות, נסגרו 2, אז נותרה רק מחלקה אחת. ובבתי החולים ברחבי הארץ בסך הכל אנחנו מדברים על סגירה של 9 מחלקות קורונה, נתון די משמעותי בהשוואה למה ששמענו רק לפני שבועיים את משרד הבריאות מדבר על כך שצריך עוד ועוד הגבלות. אני רק רוצה להראות לך איך זה מתבטא בפועל בשטח. אנחנו רואים מאחורי את המסכים ואת שרית אחראית המשמרת, זו המחלקה שעדיין פעילה, אבל אם אורון הצלם ייקח את המצלמה ימינה, אתם יכולים לראות את מחלקת הקורונה שנסגרה. המסכים הללו כמובן הם הראו את מחלקות הקורונה האחרות שהיו כאן בבית החולים, עכשיו הם קבועים, נותרה כאן מחלקה אחת, בתקווה שגם את המחלקה הזאת, פנימית קורונה האחרונה של בית החולים שיבא, גם היא בקרוב אולי תיסגר. תודה רבה, איתי. במערכת הבריאות מאמינים שזה אפקט הבוסטר, שמנת הדחף היא שהביאה לירידה הדרסטית בתחלואה הקשה. מואב ורדי, ערב טוב לך, ערב אבל טוב יכול להיות שבעוד זמן לא רב, גם זה לא יעזור יותר, נצטרך לראות פה איזשהו עדכון של החיסון. כך לפחות טוען מנכ״ל חברת ביונטק, מהפיתוח המשותף פייזר ביונטק, שותף על החיסון שכולנו כאן קיבלנו בישראל. המנכ״ל אוגור שהין אומר בראיון לפיינשל טיימס הלונדוני, שהמוטציות שהתפתחו עד היום על ידי הנגיף בעצם לא היו בעייתיות עבור החיסון שהם פיתחו. אבל מכיוון שהווירוס ממשיך להתפתח כל הזמן, כל שבועיים הווירוס עובר מוטציה, ככה זה בטבע, הוא מעריך שככל הנראה באמצע השנה הבאה, שנת 2022, באביב, המוטציות האלה תגענה לווריאנט כזה, שכבר יהיה שונה במידה כזאת שהוא יצליח לחמוק מהחיסון. ואז מה שצריך לעשות בעצם לפתח עדכון לחיסון. חיסון קורונה, אבל לא בוסטר של החיסון הקיים, אלא עוד חיסון אחר. נגיד כמה דברים לצד זה. קודם כל, מדובר באדם שיש לו אינטרס מסחרי, כלכלי, לייצר ביקוש כל הזמן לחיסונים, וצריך לקחת את הדברים האלה בערבון מוגבל. דבר שני, הווירולוגים של העולם, המומחים, הקונצנזוס בגדול אומר שלא ניתן להאריך היום, האם באמת המוטציות שכל הזמן משתכפלות יגיעו למצב שהן מתחמקות מהחיסון או לא. יכול להיות שכן, אבל גם יכול להיות שלא, אי אפשר להאריך את זה בנקודת הזמן הזו, רק בזמן אמת. והדבר אולי הכי חשוב, כל הדבר הזה קורה בגלל שהעולם עוד לא מתחסן. כולנו בסירה אחת גלובלית. זה לא משנה שמדינה אחת עם 90% התחסנות, כל עוד מדינה אחרת עם חיסון בשיעור קטן מאוד, ממשיך להשתכפל הנגיף ומייצר אותן מוטציות מסוכנות, ולכן המשמעות היא שצריך לחסן את העולם בצורה גלובלית. רק 34% מאוכלוסיית העולם התחסנה עד היום לקורונה. אולי זה הנתון המשמעותי ביותר בסיפור הזה. מעניין. תודה, מואב. עניינים נוספים עכשיו. אחרי תקיפת השוטרים בכפר קאסם בסוף השבוע, ראש הממשלה בנט מכנס היום בפעם הראשונה את צוות השרים למאבק בפשיעה ובאלימות בחברה הערבית, ומעכשיו גם שב"כ וצה"ל יהיו חלק מהמאבק הזה, ואנחנו איתכם הערב בכפר קאסם ובאולפן כאן. תחילה אליך, רועי שרון, פרשננו. למרות שאנחנו יודעים שיש החלטה, צה"ל לא ממש צפוי לפעול בתוך הערים המעורבות. כן, לא סתם לא היה נציג של צה"ל היום בדיון, ולא נציג של שר הביטחון. בשורה התחתונה אני אגיד לך, צה"ל לא צפוי לפעול בערים המעורבות, לא פשיטות ברמלה ולא מעצרים נגד נשק לא חוקי באזור עכו. אני מזכיר לך שבעבר שר הביטחון גנץ, שהוא גם שר הביטחון הנוכחי וגם אז, התנגד לשיתוף, לשימוש של חיילי צה"ל בהפגנות בתחילת הקורונה. אז מי שחושב עכשיו שהוא ישלח את אשר
לצהל להיכנס, לערוך פשיטות בערים המעורבות, שיחשוב שוב. מה כן המעורבות של צהל? קודם כל, הרחבת הפעילות שלהם במרחב קו התפר, מה שנקרא על הקו הירוק, יסייעו בהברחת כלי נשק, או בהחלפה של כוחות משמר הגבול שפועלים ביהודה ושומרון, כמו שראינו בשומר החומות, כדי לשחרר כוחות משמר הגבול שהם שוטרים לעבוד בתוך הערים המעורבות. לגבי שבק, הרעיון המסדר הוא שכל נשק שמיועד לזירה הפלילית עלול לזלוג גם לזירת הפחה, לזירה החבלנית, ולכן אפשר לעשות שימוש בפרשנות, לא צריך להרחיב את חוק השבק בשביל זה, הוא ממילא מיועד לעסוק במניעת טרור, וגם בעניין איסוף מודיעין לגבי אזרחים ערבים. המפתח הוא מה שיש בזירה הפלילית עלול לזלוג גם לערוץ הפחאי, ולכן שבק יסייע כאן למשטרה. זו גם הייתה עמדתו של ריש, ראש השבק הנכנס, כן. שבשבוע הבא צפוי להיכנס לתפקיד. תודה רוי, ועוד בעניין שילוב הזרועות הזה, משה שטיינמץ כתבנו לענייני המשטרה, במשטרה בכלל מתנגדים לערב את השבק. כן, למרות שראש הממשלה אנחנו יודעים תומך בלהכניס את השבק, וגם ראש השבק החדש, כמו שאמר רוי, מתלהב מהרעיון במשטרה, שימי לב, בכלל לא ביקשו להכניס את השבק לתוך המהלך הזה, אלא לקבל יכולות שיש היום בידי השבק לרשות המשטרה. זה מה שהמסר שמעבירה המשטרה לדרג המדיני, גם בימים האחרונים וגם בכלל בתקופה האחרונה. אנחנו מדברים, מיכל, בעיקר, כמו שאמרת, על יכולות טכנולוגיות, יכולות מודיעיניות, לא יכולות חקירה שיש לשבק, אנחנו יודעים, יכולות מפותחות יותר מאשר למשטרה, אלא בעיקר יכולות טכנולוגיות, והקאץ' פה זה היכולת החוקית שהיום לשבק יש להשתמש בטכנולוגיות האלה, ולמשטרה אין, ולכן אומרת המשטרה לדרג המדיני, תנו לנו את הטכנולוגיות, ותנו לנו גם חקיקה שתאפשר לנו להשתמש באותן טכנולוגיות. תודה רבה, משה, וחוזרים לתקיפת השוטרים בכפר קאסם. הדס גרינברג כתבתנו הייתה היום בכפר קאסם, ושוחחה עם בן משפחתו של אחד התוקפים, שאמר, אנחנו מגנים את האלימות, אבל זוהמים על השימוש באקדח טייזר. הנה הכתבה. אחרי תקיפת השוטרים בכפר קאסם בליל חמישי והתיעוד הקשה מהאירוע, כעת מדבר איתנו לראשונה בן משפחתו של אחד התוקפים. תראי, אני מגנה כל דבר שהוא אגרסיבי. אני לא בעד שירביצו לשוטרים, אבל במקרה הזה הוא הרים את הידיים למעלה, הרים את הידיים, אמר לו אל תיגע בי, והוא הצמיד לו את האקדח טרייזר לצוואר. בשביל מה? אסלאם הוא בן אדם מאוד טוב, אמת, אסלאם מאוד טוב, אבל קרה מקרה. ומאוחל לאסלאם שילך הביתה וכמה שיותר מהר נעשה סולחת. החשוד שאני מייצג, אדם נורמטיבי, בן 40, מעולם לא הסתבך עם החוק, ונעשה פה לטעמנו שימוש בטייזר שלא כדין. הכל החל מול בית הקפה שוהדה בעיר. אחד החשודים בתקיפה, רמדאן נאסי מכפר ברה, בעל עבר נפשי מוכר לרשויות, החל להתפרע במקום. הבחור התחיל להרביץ לחבר'ה פה בבית קפה, התחיל להרביץ להם, התחיל להשתולל. כנראה מישהו מהשכונה רגילים להתקשר לשמירה, הם מטפלים בכל הבעיות של הכפר. כנראה השמירה לקחה אותו והגיע לשם, ואז התפתח כל הסיפור הזה. אז מחברת השמירה המדוברת, אלחירס הזה הוא ארגון שמירה שאחראי על ביטחון הפנים בכפר קאסם כבר 30 שנה, מעין משמר אזרחי מקומי, שבנוי ברובו על מתנדבים וממומן בידי העירייה והתנועה האסלאמית. הם לא באו להחליף את המשטרה, הם מטפלים בדברים של היום יום, של הסדר הציבורי, לא מעבר לזה, הם לא מטפלים בדברים שהם קשורים לאירועים פליליים. השמירה פה עושה את העבודה יותר טוב מהמשטרה. המשטרה רק עושה את חכים ובעיות בכפר קאסם. מסתבר שיש מתח גדול מאוד בין הארגון למשטרה כבר שנים. ב-2017, במהלך בדיקה אקראית על ידי שוטרים של תושב העיר, גילו כי הוא נדרש לחקירה והוא התנגד למעצר. אבל השוטרים לא ידעו שמדובר במנהל חברת השמירה. מהר מאוד חבריו ותושבים החלו לידות אבנים על השוטרים. האירוע התלהט. זה נגמר בתחנת המשטרה ובשלוש ניידות שהוצטו, ובמוחמד טאה, תושב העיר, שנהרג מירי של אחד ממאבטחי התחנה. מאז חידדנו את הנהלים, איך כאילו כל אחד יודע את הסמכויות שלו, אף אחד לא עובר על הסמכויות של השני, עובדים בשיתוף פעולה בעבודה משותפת. המשטרה רוצה שהם יעבדו תחת חסות המשטרה, וזה לא מקובל אצלנו, לא מקובל. גם הבחור שירה במוחמד טאה, מה עשו לו?
עד היום מה עשו לו? לא עשו לו כלום. תקיפת השוטרים והאלימות בחברה הערבית הובילה גם לתגובה של ראש הממשלה נפתלי בנט. מצב האלימות בחברה הערבית הגיע לקו אדום. הבעיה הודחקה והוזנחה במשך שנים עד שהגיע למימדים מפלצתיים כפי שראינו בשנה האחרונה. שום אירוע כזה לא ירתיע אותנו מלהמשיך ולפעול ונפעל ביתר סט. במקביל, אני גם בא לתמוך ולחזק את השוטרים. היום ראש העיר תקף את השר לביטחון הפנים. הוא מודיע שהוא מתנגד לשילוב השבק בטיפול באלימות בחברה הערבית. התאכזבתי מהשר לביטחון הפנים שכינה את כפר קאסם במיליציות. אין, אני אומר לו, תחזור בך, אני נגד כניסת שבק. שבק נתפס כמטבל באירועים ביטחוניים, והחברה הערבית איננה בקטגוריה הזאת של איום ביטחוני. בית משפט השלום בפתח תקווה העריך היום את מעצרם של שלושת החשודים בארבעה ימים. המשטרה ממשיכה בחקירת האירוע. נשארים עם הסיפור הזה, הדס גרינברג, את הערב בכפר קאסם, וגורם במשטרה אומר לך על ההתנהלות של המשטרה באירוע הזה, הייתה פדיחה. נכון, ערב טוב מיכל, אז בהחלט במשטרה מעבירים ביקורת על התפקוד הראשוני כאן באירוע הזה. אותו גורם במשטרה אומר לנו, הייתה כאן פדיחה, המרחב, הוא מתכוון למרחב שרון, לא עדכן את הפיקוד הבכיר באירוע בהקדם, והם לא טיפלו בו נכון עד שאנחנו נכנסנו לעניינים, מציין אותו גורם. ואולי אחת הסיבות לכך, מיכל, היא שכאן במשטרת כפר קאסם אין מפקד התחנה. כבר כמה חודשים שמפקד תחנת כפר קאסם כבר מונה והוא עבר לתפקיד במפקדת סייף, ומי שמפקד כעת על התחנה הוא סגן מפקד התחנה, וכרגע עדיין לא הוחלט על מפקד קבוע, לא החליטו עדיין לאייש את התפקיד הזה. ונציין מכאן שמחר נציגי חברת השמירה שקמה ממנה, כמו שראינו בכתבה, היכו את השוטרים, מתכוונים יחד עם ראש העיר ללכת לבקר את השוטרים הפצועים בבתיהם. המפגש הזה נרקם בין ראש העיר לבין נציגי המשטרה. ואם כבר ראינו בכתבה את אסלאם טא, שראינו אותו תוקף בגרוב את אחד השוטרים, אז הוא כבר התנצל בפני נציגי המשטרה, אבל הוא גם צריך לציין, מיכל בלי קשר איבד את בן דודו מוחמד טא באירועי המהומות שהיו כאן ב-2017, כפי שראינו בכתבה. הדס, תודה. ואחרי התקרית האלימה הזאת ברעם, מתנערים מאנשי המשמר שתקפו. סולימן מסוודה, אנחנו אליך עכשיו. לא רק מתנערים, גם מודיעים שיפעלו להעניש אותם. נכון, מיכל, ערב טוב. קודם כל אנחנו מדברים על משמר אל-חיראסה, משמר האבטחה, שהוא פועל, כפי שראינו בכתבה, בכפר קאסם כבר עשרות שנים, והוא נמנה גם עם העירייה, אבל גם עם התנועה האסלאמית של רע"מ. והיום גורמים במפלגת רע"מ אומרים לי שמדובר באירוע חריג, אירוע שלא יכול לעבור על סדר היום, ואותם אנשים שתקפו את השוטרים, כפי שאנחנו יכולים לראות עכשיו בתיעוד הזה, הם פעלו על דעת עצמם. אפילו אני שומע מהם שהם יאנשו אחרי שהאירוע הזה יסתיים. בכלל גם אומרים לי ברעם שהרבה גורמים פוליטיים מנסים להשתמש באירוע הזה כדי לתקוף אותם. מיכל, זאת לא פעם ראשונה שאנחנו רואים עימות כזה עם המשטרה. כפי שראינו ב-2017 היה אירוע דומה. ובהמשך לדברים של רעם, מנסור עבאס משוחח עם מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי. הוא מביע אמון מלא ותמיכה מלאה בשוטרים, והוא גם אומר לו בתקווה שאותה תוכנית שתאושר או שאושרה היום בממשלה תעזור למגר את הפשיעה בחברה הערבית. פשיעה שאגב, בין היתר בגללה הוקם אותו משמר, כדי לחפות על מה שהמשטרה עושה או לא עושה בתוך הרחוב הערבי. מיכל. תודה רבה, סולימן. אנחנו עם עניין אחר עכשיו. מתחזק החשד שליטל מלניק, בת 17, נרצחה על ידי אח בבית חולים פסיכיאטרי, שמבוגר ממנה ביותר משלושה עשורים, ניצל את מצבה והיה איתה בקשר זוגי. היום מספרת רות, אחותה הגדולה של ליטל, על הימים האחרונים שלה. הנה הכתבה של מיכל וסרמן, אורלי אלקלעי וחן ביאר. זהו תושב הקריות, בן 49, אח בבית החולים הפסיכיאטרי מעלה קרמל, בטירת קרמל. החשוד שרצח את ליטל יעל מלניק וקבר את גופתה סמוך לאתר הבנייה הזה בקריית מוצקין. היא באמת הייתה אדם מיוחדת, היא הייתה קצת שונה, אבל היא הייתה מיוחדת, וכולם באמת אהבו אותה והתחברו אליה, למרות שהיא הייתה מרדנית, היה לה באמת אופי מקסים, והיא תמיד תישאר בלב שלי ושל כולם, ואנחנו מתגעגעים אליה ורוצים שהיא תחזור.
שופטת בית משפט השלום בחיפה קבע היום כי החשוד מסר עד כה גרסה חלקית שאינה מתיישבת עם הממצאים שעולים מהחקירה, והאריכה את מעצרו בשמונה ימים. הוא לא מאמין שהוא לא קשור לזה, הוא מאמין שהוא לא ביצע שום עבירה פלילית. ולטענתנו, הגרסה נתמכת על ידי ראיות שהמשטרה אספה עד עכשיו. החקירה עוד לא הגיעה למיצוי, אבל יש לא מעט סימנים שתומכים בזה שהגרסה שלו היא גרסת אמת. מלבד סעיף הרצח מיוחסת לחשוד גם עבירה של שיבוש הליכי משפט והפרת צו הרחקה שהוצע לבקשת סבתה של איטל שהייתה מוטרדת מהקשר בין השניים, קשר שהחל כאשר ליטל קיבלה טיפול בבית החולים שבו עבד החשוד. בתקופה האחרונה כשהכל התחיל להידרדר אז נהיה קשה. היא התחילה ללמוד בפנימיה לפני יומיים והיא רצתה לסיים בגרות כי היא עשתה רק עד י' א' ואז כאילו שהמצב התחיל קצת להידרדר אז היא הפסיקה ללמוד. אני גיליתי מהחדשות וישר קישרתי. עצוב לנו, ממש עצוב לנו. אנחנו ילדה טובה של הבית. מכירים אותה, הייתם יסתוק פה עם הכלבים, ילדה מקסימה. חן ביאר, אנחנו איתך עכשיו, אתה מביא הערב עדויות חדשות על הקשר האסור הזה בין מטפל למטופלת שלו, שוב היו תמרורי אזהרה, וכלום לא נעשה למרות ההתראות והאיום. נכון, לפי שיחות שאנחנו מקיימים עם גורמים בתוך בית החולים, המרכז מעלה כרמל, בית חולים פסיכיאטרי בית עירת כרמל, שם מספרים לנו שהעובדים ידעו על הקשר המדובר הזה בין החשוד לבין הנרצחת, ידעו שיש קשר אינטימי ביניהם, שזה כמובן מנוגד גם לחוק וגם לכל היגיון טיפולי ולכל סדר שאמור להתקיים במוסד מהסוג הזה. ידעו, אבל בכל זאת הדבר לא הגיע להנהלת בית החולים. לפי התגובה שאנחנו מקבלים עוד אנחנו יכולים לעדכן שאותו חשוד הוא עבר ממחלקה אחת למחלקה אחרת בסמוך לתלונות שהגיעו באשר להתנהגות שאינה הולמת מצידו, וברקע התלונות האלה בסמוך להן הוא מועבר למחלקה אחרת. מהמרכז הרפואי מוסרים לנו בתגובה כאמור שבהנהלה לא ידעו על הקשר הזה בין השניים. לגבי העברה של החשוד הם אומרים שם שהם עודכנו שנפתחה בדיקה לגביו ביחס לצעירה, אבל הם לא ידעו שמדובר בצעירה שהייתה מטופלת אצלהם. כך לשיטתם, זהו אותו צו הרחקה שהוצע לפני כמה חודשים, ולכן לדבריהם ולתגובתם הם קיבלו אישור מהמשטרה שהוא יחזור לעבוד כרגיל, לפחות בעניין הזה, אחרי העברת המחלקה. חן, תודה. הדלפה של מיליוני מסמכים כלכליים שמתפרסמת היום בכל העולם חושפת את מקלטי המס של מנהיגים מרחבי העולם, בהם גם פרטים שיכולים להביך את המלך עבדאללה, מואב ורדי, ראש תחום החוץ. חוזרים אליך בנושא הזה, מה יש בהם? כן, אז זה בעצם המשך של פרשת מסמכי פנמה, אולי חלק מהצופים זוכרים. ארגון תחקירים בינלאומי קיבל הדלפת ענק מחברות שהתפקיד שלהם היה לתווך בין שואי עולם, במקרה הזה פוליטיקאים מנהיגים, לבין מקלטי מס, מקומות שבהם ניתן לצבור עושר או להשקיע או לרכוש, מבלי שהדבר יוודא לחלק מהרשויות וודאי לציבור. יש שם שורה ארוכה של מנהיגים במערב, אולי מי שתופס את תשומת הלב שלנו באופן טבעי הוא המלך עבדאללה, המלך ירדן. במסמכים הללו, מהמסמכים הללו עולה כי המלך עבדאללה בשנים 2003-2004, או בוא נגיד, סביב השנים האלה בעיקר, רכש כ-14 בתי יוקרה במליבו, ארצות הברית בכלל ובריטניה, בשווי של יותר מ-106 מיליון דולר. עכשיו, למה זה מעניין? זה מעניין בגלל הממד החשאי של זה. זאת אומרת, בעוד עבדאללה מטיל על הציבור בירדן גזרות של ריסון או הגבלה של השקעות זרות, של היכולת להוציא מטבע זר מחוץ למדינה וכן הלאה, הוא עושה במחשכים, וזה הסיפור, כל העניין הזה, הסיפור של המחשכים, את אותה פעילות שמניבה לו באמת את אותן עסקאות ענק. עוד ראש ממשלת צ'כיה, אנדרי בביש, שעומד לבחירות בשבוע הבא, מתגלה שם שהוא רכש טירה ברביירה הצרפתית ב-22 מיליון דולר, טוני בלר, סכומים דומים. כל העניין הזה מביך מאוד גם את הרשויות בחלק המדינות, אבל גם את אותם אנשים עצמם, שלכאורה מצהירים דבר אחד מול הציבור. הם לא אלי הון, הם אנשים פוליטיים, וכעת מסתבר שבמחשכים הם עשו דבר אחר לגמרי. מואב, תודה. מאות ישראלים מוזכרים במסמכים האלה. אחד מהם הוא הפוליטיקאי העשיר בישראל, חבר הכנסת ניר ברקת. על פי המסמכים, ברקת, כשנבחר לכנסת, העביר את חברת ההחזקות שלו לאחיו, אף שלכאורה היה מחויב להעביר אותה לנאמן, שאינו קרוב משפחתו, משה שטיינמץ, על מסמכי פנדורה.
נוכל לעבוד בשקל לשנה בשירות הציבורי. אז אני כבר מזמן במוד הזה, אני יצאתי לפנסיה בגיל 42. הוא הפוליטיקאי העשיר בישראל ורוצה מאוד להיות שר האוצר, אבל מסמכים שנחשפים הערב מעלים סימני שאלה על התנהלותו של חבר הכנסת היום וראש עיריית ירושלים לשעבר, ניר ברקת. החברה שהפכה אותו למיליארדר רשומה במקלט מס. ברקת חוזר ואומר ומספר שעם כניסתו לעיריית ירושלים הוא עזב את עולם העסקים. התנהלותו של ברקת נחשפת בתחקיר של ארגון שומרים שמבוסס על מסמכי פנדורה, 12 מיליון מסמכים שדלפו מסוכנויות כלכליות ומתפרסמים הערב על ידי איגוד התחקירנים הבינלאומי ICIJ. עכשיו המסמכים הללו חושפים שהניתוק של ברקת מעולם העסקים על פניו לא היה מוחלט. איתורו היא החברה שהנפקתה הצפויה אמורה להפוך את ברקת ממולטי מיליונר למיליארדר. מדובר בפלטפורמה חברתית למשקיעים בשוק ההון שצפויה להיות מונפקת לפי שווי של 10 מיליארד דולר. חברת האם שלה רשומה ביה בתולה. יה בתולה, מקלט מס ידוע, מקום שבו חברות לא משלמות מיסים. שווי המניות של ברקת בחברה המונפקת יעמוד על כרבע מיליארד דולר. אבל ספק אם קופת האוצר הישראלי תזכה לתשלומי מס מההנפקה, אף שהחברה פועלת בישראל ולה משרדים ומטה כאן. אבא שלי, כשהיינו צעירים, שתי ברכות נתן לנו. אחת, שנשלם הרבה מס הכנסה. הנה מסמך של הסוכן המקומי שמפעיל את החברה מול הרשויות באיי הבתולה. כאן אנו רואים את מספר החברה, שמעיד כי אכן היא רשומה במקלט המס הזה. אנחנו רואים בין השאר מספר התכתבויות שהגיעו מטעמו של ברקת לפירמה בשם טרידנט, פעייה בתולה, שניהלה חברה שבה לברקת היו מניות. הנה חלופת מכתבים שאנשיו ניהלו עם סוכנת של החברה בעייה בתולה. הנה מכתב שהוא עבר לה מסניף הבנק של ראש עיריית ירושלים אז. לבקשת הלקוח שלנו, ניר ברקת, אנו מאשרים שהוא לקוח מוערך של הסניף ב-16 השנים האחרונות. החשבונות של ברקת, הוסיפו מנהלי הסניף, מנוהלים לסביעות רצוננו. עורך דינו של ברקת שלח גם הוא מכתב. אני מכיר את ברקת על בסיס מקצועי למעלה מ-5 שנים, כתב בשנת 2016, כלומר עמוק בתוך כהונתו של ברקת בעיריית ירושלים. ברקת, הוסיף עורך הדין, הציג תמיד רמה גבוהה של יושרה ומהווה מודל לאדם בעל כושר שיפוט עסקי טוב. אני ב-19 שנים האחרונות לא מעורב בעסקים, זה אחי שמנהל, החליף אותי בעבודתי. בכל אותה תקופה שבה ברקת ציבורית, פומבית, אומר אני מנותק לחלוטין מעולם העסקים, הוא ממשיך להחזיק במניות של החברה הזאת. החלטת ועדת האתיקה של הכנסת דורשת מחבר כנסת נבחר למכור מניות שהוא מחזיק בהן, או להעבירן לנאמנות עיוורת, גורם שינהל את הכספים ללא מעורבות נבחר הציבור. אבל תחקיר השומרים מגלה כי לקראת סוף 2019, לאחר שנבחר לכנסת, העביר ברקת את המניות בחברת ניר ברקת בעם, דרכה הוא מחזיק בחברותיו השונות. מבחינתי, אח שלי מטפל בדברים מאחורה, אני עסוק בצרכי ציבור. למי העביר? לאחיו אלי. זאת לכאורה, בניגוד להנחיות ועדת האתיקה של הכנסת, שקבע כי על נבחר ציבור להעביר את החזקותיו למי שאינו קרוב משפחתו. מטעמו של ניר ברקת נמסר בתגובה כי הוא גאה על העובדה שמאז ומעולם שילם את המיסים שלו באופן מלא בישראל. החוק מאפשר לחבר כנסת להעביר את עסקיו לניהול עיוור לקרוב משפחה שהיה שותף לעסקיו בעבר. לגבי חברת איתורו נדגיש כי למרות שהיא רשומה באיי הבתולה, היא משלמת מיסים מלאים בישראל, קשה לנתק את האינטרסים הפוליטיים שבחשו בפרסום תחקיר מגוחך זה מהעובדה שברקת מסומן כאחד המנהיגים שעשויים להחזיר את הליכוד לשלטון. וניר ברקת הוא לא הפוליטיקאי הישראלי היחיד שמופיע שם. משה שטיימץ, אנחנו איתך, מה אנחנו יודעים על היתר? כן, 500 ישראלים בערך מופיעים באותם 12 מיליון מסמכים, אז ניתן ככה מדגם קצר. ברקת הוא הפוליטיקאי הבכיר שבהם, אבל יש לנו את השר לשעבר חיים רמון, לפי המסמכים הוא נהיה לכאורה עסקים, אם לא אחר מאשר מרטין שלף, כאשר רמון רוכש באיזושהי עסקה מוזרה לכאורה, חברה עם חובות של עשרות מיליונים משלף, מה שמעלה את החשש, לפחות לפי שומרים שעורך את התחקיר הזה, שמדובר כאן באיזושהי עסקת קש, כשרמון הוא איש קש של מרטין שלף. המיליארדר בני שטיינמץ, מגלים המסמכים, משפחתו מבקשת להעביר כמיליארד אירו מליכטנשטיין, שהקשיחה את חוקי המס שלה למקלט מס אחר.
יי קוק ועוד משהו על עמותות המתנחלים שמיישבות את מזרח ירושלים, כמה חברות שלהן רשומות ביי אבטולה, מסמכים מגלים שלאורך השנים נמחקו כמה חברות בגלל שלא שילמו אגרות לממשלת איי אבטולה, כך שייתכן שממשלת איי אבטולה מחזיקה נכסים נפיצים במזרח ירושלים. תודה, משה. שר המשפטים גדעון סער נתן את הסכמתו להקמת ועדת חקירה ממלכתית בעניין רכש הצוללות, ואת הדברים האלה הוא אומר לך, תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, וליגאל גואטה בכאן רשת ב'. כן, מיכל, ערב טוב. האמירה הזאת, האור הירוק הזה שנותן גדעון סער, שר המשפטים, להקמת הוועדה, היא התקדמות משמעותית לעבר הקמת ועדה כזאת. עוד חושף סער בדברים שהוא אומר לנו בריאיון, זה שלא רק שאחרי עבודת המטה והבחינה בין משרדי הביטחון והמשפטים, הוא נתן אור ירוק, אלא שהיועץ המשפטי לממשלה היה מעורב בתהליך הזה. וגם זאת כמובן נקודה מאוד משמעותית להקמת ועדה שצפויות להיות לה סמכויות נרחבות ביותר. ועוד מילה, מיכל, באמת לגבי היועץ המשפטי לממשלה, אז אמרנו, הוא היה מעורב בתהליך הזה. עמדתו הייתה ועודנה שההחלטה על הקמת ועדה היא של הדרג המדיני. השאלה במה היא תוכל לעסוק, והפעם, כשאנחנו כבר לא בשלב של חקירה פלילית, אלא שיש כתבי אישום, המנדט הזה צפוי להיות רחב יותר, לא לעסוק בעניינים הפליליים, אבל כן בנושא בצורה רוחבית. תודה רבה, תמר. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אז אומר שר המשפטים, זה עכשיו בידיים של גנץ, מה זה אומר על לוחות הזמנים? כן, אז מיכאל, נראה שיש עוד מכשול בדרך להקמת ועדת החקירה לצוללות. אחרי שבאמת גנץ מצליח לגבור על גדעון סער, שהוא עד עכשיו נחשב היה בתוך הממשלה למתנגד המרכזי לכל הסיפור הזה, הוא אפילו התעמת בפומבי על העניין הזה עם בני גנץ. הערב אנחנו מדווחים שראש הממשלה בנט מעוניין לדחות את הדיון בכל העניין הזה של ועדת החקירה של הצוללות לאחרי אישור התקציב בכנסת. בנט מתכנן את המהלך הזה מתוך הבנה שגם ככה הימים הללו מתוחים, ויש התנגדות גם בתוך המפלגה שלו, בתוך ימינה, למהלך הזה. יש התנגדות אחרת לעניין הזה בתוך הקואליציה, ולכן בנט לא רוצה עכשיו כאבי ראש, הוא לא רוצה לסכן את התקציב. הוא מנסה לשמור ככה על שקט קואליציוני עד אז. ככל שהדבר הזה אבל תלוי בבני גנץ, הוא רוצה לקדם את זה. הוא כן רוצה לעשות עוד כמה שיחות, לנסות לגבש רוב, אבל מבחינתו הדבר הזה כבר צריך לצאת לדרך מזמן. הוא מקווה שהוא יוכל לעשות את זה כמה שיותר מהר. מיכאל, תודה. כנס החורף של הכנסת ייפתח מחר, וכבר בתחילתו יעמיד את הקואליציה בשורה של מבחנים לא פשוטים, יש לא מעט משימות. יערה שפירה, ערב טוב, את מסבירה מה על הפרק. ברשותך, אז המשימה הראשונה והמרכזית היא כמובן העברת תקציב המדינה עד 14 בנובמבר. כאן יש שני אתגרים מרכזיים. ראשית, סיעת רע"מ דורשת את אישור תוכנית החומש לחברה הערבית, בתוספת עוד כמה החלטות תכנוניות, כתנאים מקדימים להצבעה בעד התקציב. כרגע אין עדיין הסכמות לדרישות המלאות שלהם, בטח בתחומי התכנון. שני, צריך למלא את ההבטחות שניתנו לכל השרים במסגרת הפשרות שנעשו בחוק ההסדרים. אחרת חלקם מאיימים שלא יעבירו את הנוסח הסופי שלו. מכיוון שהעברת תקציב היא הכרח קיומי לקואליציה, מנסים שם כבר עכשיו להסביר לכל השותפים שעומדים להתמקד בזה ופחות בחקיקה אחרת. אבל יש מי שבאים במטרות מאוד מוגדרות בחקיקה ובנכונות לקדם אותן מהר. כמו גדעון סער למשל, הוא ירצה לקדם את חוק הגבלת הכהונה לראש ממשלה. כאן ימינה עדיין לא החליטה איפה היא עומדת, במיוחד הילד שקד נחשבת מתנגדת לחוק הזה. כלומר, יש כאן מוקד אפשרי נוסף לאימות בין סיעות הימין של הממשלה. שלישית ולא פחות חשוב, הממשלה תצטרך לעמוד בקשיים שתארים בפני האופוזיציה, כבר מהיום הראשון. בינתיים חברי האופוזיציה מחרימים את ועדות הכנסת, הם כבר גררו את הקואליציה לבגץ בטענה לייצוג חסר. מהיום כבר התחילו לדרוש הצבעה על חוק יסוד ההגירה, שנועדה לסכסך בין השותפים לממשלה. ואם הקואליציה רוצה שכנס החורף הזה יעבור עליה בלי הפסדים מביכים, כמו אלה שכבר חוותה לפני הפגרה, רצוי מאוד שתתחיל לגבש טקטיקות התמודדות כבר מעכשיו, מיכל. תודה, יערה. אחרי שבועות של חקירה סמויה, נעצר רופא בכיר מאזור המרכז בחשד שבמשך שנים עשה עבירות מין במטופלות שלו, בהן קטינה בת פחות מ-14. דניאל אלעזר כתבנו אותה מביא הערב את גרסתו של החשוד כפי שמסר בחקירה במשטרה.
נכון, הרופא הבכיר מיכל צריך לומר לא מכחיש שהוא נגע באזורים אינטימיים של נשים, אלא שלתפיסתו לגרסתו אומר שמדובר בתפיסה רפואית שלפיה הוא פעל עד שנת 2015, תפיסה לשיטתו שלפיה מאפשרת לו לגעת, לבחון כל מיני אזורים שונים, פולשניים של נשים, לאו דווקא להתמקד באזור אחד, וכך הוא אומר בחקירתו. בבדיקות שנעשו אין שום עבירה מינית, מי שלא רופא לא יכול לדון בזה. יש מחלות שאי אפשר לתת להם דיאגנוסטיקה רק לפי הפרוטוקול היבש, וצריך להגיד במשטרה ידעו מבעוד מועד, עוד לפני שהוא נעצר בכלל, שזאת תהיה הגרסה שלו, שזה יהיה קו ההגנה שלו, ולכן במשטרה, בליווי הפרקליטות, נעזרו בחוות דעת של גורמי מקצוע, של מומחים רפואיים מתחום הגסטרולוגיה, אמרו להם, תראו את מה שאנשים התלוננו, את העבירות שמיוחסות לאותו רופא, תגידו לנו, האם לפי העבודה שלכם, לפי המומחיות שלכם, זה צריך לעשות ככה. אמרו להם חד משמעית לא, זה מה שאפשר את החקירה למעשה. מחר המשטרה תבקש לפרסם את שמו של הרופא, בתקווה שזה יביא לעוד נשים שנפגעו להגיע ולהתלונן במשטרה. תודה רבה, דניאל. עכשיו לעושק מחירי המלונות. מיד אחרי החגים, זו בדרך כלל התקופה הנוחה ביותר לצאת לנופש בישראל. המחירים צונחים, מזג האוויר מזמין יותר. אלא שכתבנו שרון עידן בדק ומצא שגם בתקופה שבה חופשה בישראל אמורה להיות הזולה ביותר, כמה ימים באילת למשל, יעלו יותר מחופשה באיים המלדיביים. הנה הכתבה. החגים נגמרו וכולנו מצפים שהמחירים, בטח בתחום תיירות הפנים, יצללו. זה לא ממש קורה. לגונה יש לי את החדר סטודיו שהוא 4,116. ספורט הוא קצת יותר יקר מלגונה בכמה שקלים, וישרוטל ים סוף גם קצת יותר יקר. המחירים לא ירדו, אלא הם רק מרקיעי שחקים. לא נראה לי הגיוני שהבן זוג שלי טס לבודפסט לכמעט שבוע ב-1,200 שקל טיסה ומלון, ואני צריכה להיות פה ביומיים ב-1,500 שקל, כאילו... אז אנשים כבר יעדיפו להיות בחול. אם תנסו למצוא עכשיו מלונות זולים יחסית באילת, תגלו שזאת פשוט משימה בלתי אפשרית. בבדיקה שערכנו גילינו שלמשל בסוף השבוע הקרוב אין מקום כלל ב-30% מהמלונות. הגעתי לפה בשביל לעבור את הגבול לצד השני, לעקבה, כי ההפרש במחירים הוא אסטרונומי. הסכומים בהחלט נראים גבוהים, ובהחלט אנחנו רואים, זה התקופה שמיד אחרי החג, עדיין השוק מבחינת המחירים לא יסתדר, כי הישראלים עדיין נמצאים בארץ. אנחנו צריכים להבין שהחול, גם ברגע שהוחלט על פתיחת השמיים, אנחנו עדיין לא רואים נהירה של הישראלים, הקורונה עדיין פה. בדן אילת למשל תשלמו בסוף השבוע 9,700 שקלים, במלון הרודס פלס סביב 8,000 שקלים, במלך שלמה 7,500 ובישרוטל ים סוף 4 כוכבים 8,500 שקלים. אין לי אפשרות לשלם כל כך הרבה כסף על חופשה כזאת באילת. התמורה היא לא שווה את זה. גם הרמה של המלונות יחסית למה שאתה מקבל בחול, שירות שהוא לא חזר לעצמו באילת. עדיף לטוס לחול. רק שיש בעיה עם הקורונה, תווים ירוקים, בידודים, עניינים. היה לנו טיסה לחול וביטלנו, אבל נטו בגלל העניין הזה של הבידוד. אז באנו לאילת, אבל בהחלט עדיף לטוס לחול. אנשים נוסעים לאילת כי הם חוששים מהבירוקרטיה שיש סביב הטיסה. אם זה רק היה המחיר, אני חושב שכולם היו נוערים לחול. במחירים האלה פשוט חבל לנסוע לאילת. אני בעצמי חזרתי בסוכות, שזה תאריך מאוד מאוד מבוקש, משוויץ, שהיא מדינה מאוד מאוד יקרה, ועשיתי את זה במחיר של חצי מה שעולה לי 6 ימים באילת. על טיסות לא יצא לי לשלם יותר מ-100 שקלים. טיסה לקורפו למשל, כזאת שעלתה בקיץ ובחגים 250 דולרים בממוצע, ירדה השבוע ל-10 אירו לכיוון. לחודש דצמבר נמכרות טיסות לרומא ב-100 שקלים. יעד כמו המלדיבים, שלרוב עולה כ-1,000 דולרים במבצע, נמכר החל מהשבוע בפחות מ-280 דולר, מחיר שמעולם לא נראה בישראל. Before take-off, please study the safety card located within the area you are seated. כמות היעדים שחברות הלוקוס מחזיקה מישראל זה משהו מטורף. מדובר על למעלה מ-50-60 יעדים באירופה, והמחירים הם ממש מלחמה. אתה יכול למצוא מציאות כמו עכשיו ב-20 יורו, לא חזור למחיר כרטיס טיסה. אז איך קורה שטיסה למלדיבים בנובמבר עם מלון טוב תעלה כנראה פחות מכמה ימים באילת? הסיבות ידועות. העובדים כאן יקרים, הארנונה, המיסים,
הכל כנראה נכון, ועדיין, כשחופשה בחול, כולל ביעדי יוקרה, עולה עשרות אחוזים פחות מנופש באילת, מישהו כאן כדאי שיתעורר. השביתה במעונות היום החלה הבוקר במחאה על שכר המטפלות והשאירה עשרות אלפי הורים לילדים עד גיל 3 בלי שום פתרון. במשרד האוצר מתכוונים לחכות לשנה הבאה כשהאחריות למעונות תעבור ממשרד הכלכלה למשרד החינוך. איתי שיקמן היה היום בהפגנת האלפים בתל אביב. משמרות כפולות ואין אין תוספת, אין שום דבר, אנחנו נשחקות חמוד. בנט, תתבייש! יותר מ-2,000 מטפלות מתחום הגיל הרך הפגינו היום ברחובות תל אביב. הן צעדו מכיכר רבין לרחבת המוזיאון וחסמו לזמן קצר כמה צירי תנועה. ילדים לא נולדו בגיל 3! תתעוררו כבר! זה היה היום הראשון לשביתה החלקית במערך מעונות היום שבפיקוח. כ-120 אלף ילדים בישראל מגיל לידה ועד 3 מתחנכים במוסדות הללו. אם הממשלה לא תתעורר, אנחנו נסגור את המעונות, כי לא יהיה אף אחד שיעבוד. המחאה של המטפלות כוללת 3 דרישות עיקריות. הראשונה היא תוספת ניכרת לשכר המטפלות, שנע היום סביב שכר המינימום. אני כבר עובדת 22 שנה, וסליחה שאני אומרת, אני מתביישת להראות את התלוש משכורת שלי. בנוסף, דורשות המטפלות להגדיל את תקינת כוח האדם. אני נכנסת לעבוד כמטפלת, כמבשלת, כגנן, כאינסטלטור. וכן, הן מבקשות את הגדלת תעריף הסבסוד שמקבלים הורים מהמדינה. היום חשבו שלא נגיע לכאן! חשבו שאנחנו חלשות! חשבו שאפשר לדרוך לנו על הראש! אבל הסיפור הזה נגמר! לטענת ראשי המחאה, השביתה מגיעה על רקע סירוב עיקש של משרדי הכלכלה והאוצר להיפגש עם הארגונים שמפעילים את המעונות כדי לדון בשיפור התנאים והשכר. אנחנו נמשיך את המחאה עד שהממשלה תכנס אותנו למסע ומתן, ואנחנו קוראים לממשלה לעשות את זה מיד. בין המפגינים בתל אביב פגשנו גם הורים תומכים. אנחנו כאן כי השביתה הזאת היא בשביל כולנו, על הילדים שלנו, בשבילנו שנוכל לעבוד. הן פשוט צודקות, מגיע להן יותר. אבל יש גם את מי שנתקעו היום בבית עם הפעוטות שלא יכלו ללכת לגן. אמהות שהן עובדות לא יכולות להישאר בבית ימים על גבי ימים עד שככה העניין ייפטר. חייבים באמת לסיים את הסאגה הזאת, כי בסופו של דבר הם מגדלים לנו את הילדים. בחודש ינואר הקרוב יעברו המעונות שבפיקוח מאחריות זרוע העבודה במשרד הכלכלה למשרד החינוך. צעד מתבקש בסך הכל, אך נראה שמה שחסר כרגע יותר מהכל הוא הפניית תקציבים למעונות בהיקף של מאות מיליוני שקלים לפחות. מלשכת שרת הכלכלה והתעשייה נמסר. השרה נפגשה רק לאחרונה עם נציגות הנהלת המעונות והתחייבה לשקף את הפערים שעלו לשר האוצר יחד עם שרת החינוך שעתידה לקבל למשרדה את האחריות לתחום בינואר. למרות זאת, השרה סבורה כי לא נכון לקיים שביתה בטרם מוצע הדיאלוג מול משרד האוצר. במשרד האוצר מסרו, המשרד ישמח לקיים שיח בנושא בשיתוף כלל הארגונים, וזאת לאחר העברת התחום למשרד החינוך ולאחר הבנת כלל המשמעויות הנגזרות מהשינויים המבוקשים. ליאל קייזר, יש צפי לסיום השביתה הזאת? אז תראי מיכל, שמענו בכתבה את איתי מדבר על טענה של המטפלות על סירוב עיקש של משרדי הממשלה לשבת איתן, לשמוע את הטענות הללו. אז במובן הזה כבר יש התקדמות, שרת הכלכלה אורנה ברביבאי אמורה לקיים אחר ישיבה עם נציגי הארגונים השובתים יחד עם אנשי משרד האוצר, אבל ככל שזה תלוי באנשי משרד האוצר, הטיפול בעניין יידחה לפחות בחודשיים עד שהאחריות על מעונות היום המפוקחים תעבור למשרד החינוך. במשרד האוצר מבקשים להבהיר, המטפלות השובתות מועסקות על ידי הארגונים, הן אינן עובדות מדינה, המשכורות שלהן משולמות להן על ידי אותם ארגונים. הדרישות התקציביות שמציגות המטפלות מגיעות לטענת אנשי משרד האוצר לסכום של כמיליארד שקלים. המשמעות של קבלת הטענות האלה היא או העלאה של התעריף המפוקח להורים או פירוק של תקציב המדינה שעומד ממש בפני אישור, פשוט זה לא יהיה. תודה ליאל. חודשיים אחרי פרסום התחקיר נגדו, סוכן הדוגמניות שי אביטל, לחשוד בעבירות מין, זומן לחקירה ולבקשת המשטרה ישוב מטורקיה וייעצר מיד עם הגעתו. נגד אביטל, מסוכני הדוגמניות הבכירים בישראל, הוגשו עד כה 26 תלונות על תקיפות והטרדות מיניות ואונס. מחאת ההפלות בארצות הברית עולה מדרגה, המונים יצאו להפגין אתמול במאות מוקדים במחאה על החוק שנכנס לתוקף בטקסס לפני כחודש, האוסר לבצע הפלות ונחשב גם מחמור ביותר מאז שנות ה-70 באמריקה. הכתבה של מאיה רחלין. When I
Abortion, you say justice. Abortion, justice. Abortion, justice. 1 in 4 women need abortions, and that is our choice. So everybody else can suck our dick. עשרות אלפי מפגינות התכנסו ב-600 מוקדים בכל 50 המדינות במטרה אחת. I'm out here to protect the rights of my body and my daughter's body. Access to safe and legal abortion is a fundamental right that women in this country have had and should have. You are killing women. Have nothing to do with the mother's life in danger. הקרב על זכות הבחירה התחדש סביב החוק שעבר בטקסס ולמעשה אוסר על הפלה אחרי 6 שבועות. Most people don't even know they're pregnant by the time they're 6 weeks. האיסור תקף גם במקרים של אונס או גילוי עריות. הוא נכנס לתוקף בחודש שעבר והפך לצעד החמור ביותר נגד הפלות בארצות הברית. What Greg Abbott and the Texas Republicans are trying to do is an open defiance of the Constitution and they will hear our voices today, y'all. החוק החדש נוגד את פסיקת בית המשפט העליון מ-1973, זו שהעניקה לנשים את הזכות לבצע הפלה מלאכותית. They've been trying to fight Roe v. Wade for nearly 50 years now. And I'll be honest, when it happened, I thought, Supreme Court's going to have to knock it down again. החוק נכנס לתוקף כי השופטים סירבו לדון בעתירות נגדו, בעיקר מחשש מאקטיביזם שיפוטי. They think you're anti-abortion or something. Personally, they think that that's the way you always will come out. They think you're for this or for that. They think you've become like a politician. And I think that's a problem. כעת נשואות עיני המפגינות לתחילת דצמבר. אז ידון בית המשפט העליון בחוק נוסף ממיסיסיפי הפעם. הוא פחות מחמיר מהחוק הטקסני, אבל אם יעבור בבית המשפט העליון, האפשרות של נשים לבחור כבר לא תהיה מוגנת בחוקה האמריקנית. Look, y'all, this moment is dark. Movements exist because of darkness, and it is our job to imagine the light even when we can't see it. בחזרה לכאן עם הסיפור הזה, זמן קצר אחרי מבצע שומר החומות, נעצר ערבי ישראלי שאיים לעשות פיגוע במתחם זאפה בפארק הירקון בתל אביב בזמן הופעה. אלא שתיעוד הרגעים שלפני מעצרו ושיחות טלפון שהתקבלו במוקד 100 מצביעים אולי על משהו אחר. אדם חסר בית המוכר לרשויות בריאות הנפש. כתבתנו לענייני משפט שלי טפיירו עם הפרטים והתיעוד. מה רצית לעשות? רצית לעשות פיגוע? יוני השנה, בעיצומה של הופעה של להקת היהודים במתחם הזאפה בפארק הירקון בתל אביב, מג'ד אל חמדה, חסר בית, מתייצב לפי כתב האישום במתחם, וצועק לכאורה, אני בא לעשות פיגוע ביהודים. בתיעוד של אזרחים, אל חמדה טען שרצה אוכל. אני רוצה עזרה, אני עולה אמבולנס, יביא לי אוכל. בגלל זה אמרת שאתה רוצה לעשות פיגוע. מאבטחים שהיו במקום מעכבים את החשוד וממהרים להזעיק את המשטרה תוך כדי דיווח על חזותו. יש לי כרגע מעוכב, אני צריך שבינתיים שניידת תהיה בדרך אליי. תגיד לי רק מה קרה כדי שאני אוכל לזרז את הניידת. המאבטח זה היה מישהו שמכניס יד לכיוון האזור המוצנע, כשהוא היה אמור לעשות בידוק ביטחוני. הוא בא להוציא כלי נשק. היה עליו משהו? זה אומלס בכלל. אני מסתכל על בחור שחום, לבוש בג'ינס בלי נעליים, מניין אתה? בשיחה נוספת למוקד המשטרה נשמע מאבטח מנסה לדובב את החשוד. מה בדיוק הוא אמר? הוא הגיע לכניסה כשהוא שואל אותם יש פה יהודים ואני אעשה פה פיגוע. לדעתי מדובר פשוט בנרקומן. אני רואה לפי איזה שן שיניים, זה נרקומן רצח. אבל גם שוטרים שמגיעים למקום מתעדים במצלמות הגוף את מצבו של החשוד שמדבר באופן לא ברור ומבקש לפגוש עובדת סוציאלית. אני בדיכון, גנבו לי תיק, גנבו לי דברים, עברתי במקום, אני ערבי ישראלי, יש לי תעודות. התכוונתי אפילו מחר ללכת לתובת אפשרס. זה כתב אישום מיותר ועצוב. דובר פה באדם שהוא מסתובב שנים ארוכות ברחובות תל אביב, סובל מבעיות נפשיות, הוא מוכר למערכת הפסיכיאטרית. אדם שאין לו שום אידיאולוגיה,
לאומנית. אל-חמאד המוכר לרשויות בריאות הנפש ובעברו תיקים נוספים. בעבר, בשל מצב פסיכוטי, נגנז נגדו אישום אחר. 4 חודשים לאחר מעצרו, קובעת חוות דעת כי הנאשם אמנם כשיר לעמוד לדין, אך היה במצב של הרעלת אלכוהול חריפה. ברגע שהשוטרים עצרו אותו, וברגע ששוחחו איתו, וברגע שהוא התחנן למזון ומשקה, אדם שביקש שיוזעק לו אמבולנס כדי שיספקו לו אוכל, איש שפשוט היה רעב, את האיש הזה היה צריך לקחת מיד לבית חולים פסיכיאטרי, את האיש הזה היה צריך מיד לעזור לו במזון ובמשקה. בפרקליטות מתעקשים על כוונותיו הפליליות של הנאשם וביקשו לזמן את הפסיכיאטרית החתומה על חוות הדעת, שאם תתקבל על ידי בית המשפט, צפויה לזכות את הנאשם מעבירת האיומים ממניע גזעני. מחר במהדורה פרויקט יהודי יוצא דופן בוחרות בחיים, הצצה לחיין של חולות סרטן שלא יכולות להביא ילדים לעולם. לא בכל יום נפתחות הדלתות אל הדילמות, אל הדמעות, אל רגעי המשבר הרבים והחלטה הדרמטית על בחירה האחרונה שנותרה, הליך פונדקאות. 3 חודשים ליווה כתבנו אלון שרבית את המסע של עדי ובן זוגה איתמר להביא ילדים לעולם, וחשף גם את עולמה של הפונדקאית שהגשימה להם חלום. הנה קטע מתוך הפרק הראשון. כשראיתי את זה בפעם הראשונה, זה היה... זה כבר כמה חודשים. והם רואים את זה בלופים, היא ואבא שלי. זה הוגן להביא שתי ילדות, ופתאום אמא לא תהיה יותר. אבל אמרתי, אני לא רוצה להיכנס למכנס הזה. אני... יהיה בסדר. תגל, איפה נכנסתי? קורה. תמיד כשאני רואה את דנה, המצב רוח משתפר. זה המרץ לכל ה... תהפוכות שעוברים מסביב. איך זה מרגיש ללדת כשאת יודעת שהתינוקות לא יישארו אצלך? תראה, זה משהו שאני חושבת, אבל אני באמת מגיעה לתהליך מקום מאוד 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 שלם. זאת אומרת, אני מכינה את עצמי, אני כבר 3 שנים בתהליך ומכינה את עצמי לרגע הזה. אני מאוד מחכה לראות אותם יחד, באמת. זאת אומרת, זו התמונה שאני מחכה. בחיים לא הייתי בחדר לידה, וזה הופך את הכל הרבה יותר מוחשי, אבל כאילו דנה היא מלאך בדמות של אדם. עוד, עוד, עוד. גיבורה, קדימה. number 1. זה מחר. תשכחו רגע מהדרך הדתית והמוכרת לטקס הקבורה היהודי בבית העלמין. יש לא מעט אנשים שבוחרים להיקבר או להנציח את יקיריהם בדרך אחרת, באדמה בעציץ, על המדרגות בסלון, לפזר את האפר מכדור פורח מעל עמק ישראל, או להתאמן בתוך טבעת יהלום. ריאה דלי על התופעה האלטרנטיבית לקבורה הקלאסית. משה. ומשה פה, איתי ועם הילדות. כל יום כשאני עולה למשרד לעבודה, זה בוקר טוב. כשאני מסיימת את היום, זה לילה טוב. וככה בחרנו להנציח אותו. אמנם ידעתי מה מצפה לי, עדיין זה היכה בי חזק. אני מנסה לעכל את זה. המחשבה שבעלך... כן, בתוך הטרריום. זו הייתה הבחירה המודעת שלנו להחיות אותו. את יודעת שהרבה צופים כשיראו את זה... יחשבו שאני פסיכית. ירימו גבה, בואו נתנסח... בסדר. לא אכפתי. ב-31 בדצמבר 2020, ואחרי מאבק עם מחלת הסרטן, משה אפשטיין הלך לעולמו, בת זוגו מור, ובהתייעצות עם הבנות, החליטו לשרוף את גופתו. לא התאימה לנו קבורה יהודית. לא הייתה לוויה, אני מבין. לא הייתה לוויה. ישבתם 7? ישבנו 7, כי אני חושבת שביהדות השבעה הוא דבר, זה דבר יפה. גם הקבורה זה דבר לא, יפה. לא, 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 לא. הקבורה היא לא דבר יפה. הקבורה היהודית היא, לטעמי, היא קצת משפילה. היא מזעזעת, השפיכה הזאת של הגופה לתוך הבור, היא בעיניי מאוד... לי הייתה מאוד קשה. כשאני ראיתי את זה פעם ראשונה... מה, זה פחות מזעזע? כן.
לכמה חודשים האפר של משה היה מונח בקופסה בתוך הבית, ורק אחרי שנחה דעתה החליטה מור להניח אותו בתוך טרריום, מחולק לכמה חלקים לה ולבנות שלה. קנינו את הצמחים, סידרנו, ישבנו בחוץ במרפסת ושתלנו את הצמחים בתוך הטרריומים. מצד אחד מרגש, אינטימי, מקורי, ומצד שני כאילו, למה? כי אני רוצה שיהיו חיים מהמוות. וזאת הדרך שלי לייצר חיים. בקיבוץ מעברות, איילת, מנכלית עלי שלכת, באה לסגור פרטים אחרונים עם מיכה ועלי זמעיין. שלום. שניהם בחרו בשריפת הגופה שלהם בהגיע שעתה. אני רוצה ללכת לים, להתפזר בים. ואת, אליזה? אני עוד לא החלטתי. איילת פורסת לפני עליזה את מגוון האפשרויות. זה אופציות להשאיר קמצוץ כמזכרת בבית, בכלים שהם אפילו לא מסגירים, אם מישהו רוצה, אולי אחד הילדים, אולי אחד הנכדים, ואז אפשר להשאיר מזכרת קטנה שהיא אינטימית. יש גם אפשרות בחלק מבתי העלמין לעשות תאים קטנים, מצבות קטנות. יש גם אפשרות לעשות פיזור של אפר בעץ, מכדור פורח, במצדה, בים המלח. אבל עליזה עדיין מתלבטת, אפשר להבין אותה, שריפת הגופה נותנת למסע האחרון שלה מגוון יצירתי של אפשרויות. אתמול מישהי סיפרה לי שאח שלה נשרף, והוא כתב שהוא רוצה בשלושה מקומות, אחד בים, אחד אצל החברה שלו, והשלישי על יד הקבר של ההורים שלו. אז נתן לי רעיונות. זה היה לו. בתהליך מיוחד, מייצרים מקמצוץ של האפר, לא כל האפר, מקמצוץ של האפר יהלום. יש גדלים שונים, יש צבעים שונים, זה יוצא מקסים. אבל זה בטח יקר. זה יקר, לא מאוד. תכיר, זה בעלי, בוריס. זה בוריס? זה בוריס. אפשר? כן, בטח, אתה יכול לראות מה זה ואיך זה. מה, אני עכשיו מחזיק? את בוריס. בבוריס? כן. כן? כן. בוריס, רופא במקצועו, הלך לעולמו בן 60 ממחלת הסרטן. היה לו פחד שישימו אותו מתחת לאדמה. לא יודעת למה, אבל ככה היה לו בראש. בוריס, שסבל מקבר פוביה, ביקש שישרפו את גופתו. סבטלנה, בת זוגו, הלכה עם זה צעד אחד קדימה. בוריס נשאר לתמיד באוויר הפתוח. הוא לא ידע שתעשי ממנו יהלום. יהלום לא. הוא ידע ששריפה זה הוא ידע, כי זו החלטה שלו, אבל יהלום זה אני החלטתי. כמה הדבר הזה עלה? עלה כמעט 30,000 שקל. לא זול, אבל אני חושבת שזה בסופו של דבר זה שווה. הרבה שאלות היו לי לסבטלנה על חיים ומוות, על הזיכרון, אבל בסוף הלכתי קצת לצהוב, כי זה התבקש. נגיד, ואת נכנסת למערכת זוגיות חדשה. אני לא חושבת על זה, אבל תאבא תמיד איתי. אנחנו כמעט 40 שנים היינו ביחד, אז זו תמיד נשאר איתי. לא תשימו אותו במגירה ותסירו אותו. לא, לא. חגית דור מקיבוץ עין חרוד איחוד, בת 59 במותה, ביקשה לפזר את האפר שלה מכדור פורח מעל עמק ישראל. אני התחלתי, מתי אתכם? כולם אמרו, תמשיך, אתה עושה זה טוב, אל תכניס אותנו לזה. הרוח הייתה לצידם בתחילת הטקס, והאפר של חגית התפזר לו בנחת מעל השדות, עד שהעניינים הסתבכו קצת, שהרוח שינתה כיוון. אבא! לא,
זה בסדר, זה אף צד שני. זה לא, זה אף עלינו. שקט. תגידי אם את תרדים ממני. אבא, תעצור רגע. אמרתי לי מספיק פעם עם חיים. כבר, זה לא אני החלטתי, זה החליטה. אנחנו עשינו את מה שהיא רצתה. איי, איי, אמא. בהחלט. בהחלט מאתגרת. כולנו קצת התכסנו טיפה באפר. התכסנו באמא. כולל ה... אמא תקפה אותנו למעלה. כולל את הטייס שאמר שחוויה כזה לא הייתה לו מעולם, ואולי אשכח אותו לעולם. אתם צוחקים, אתם אבילים, בוכים. אנחנו צוחקים ובוכים בו זמנית, אני חושבת. צחקנו מאוד, ובכינו גם, ברור. זה היה פרידה מאמא. אבל לגמרי עם המון המון הומור, עם המון... כמו שהיא אהבה. מאיר בן זוגה של חגית ביקש ממנה והסכימה שחצי מהאפר שלה יתאמן בכל זאת בבית העלמין בקיבוץ. למה היה חשוב לך לשים חלק ממנה באדמה? כי אני הרגשתי שזה משפחה גדולה. ולהגיד, וואלה, לשכוח מהכל, לא נראה. צריך איזה מקום שבסוף נפגשים, וזה בדיוק מה שקורה. מה, צריך אבן כדי לזכור? צריך מקום בשביל לזכור. גרשון קליין משדות ים ביקש לפזר את האפר שלו בלב ים. קיבלנו קופסת קרטון, בתוכו היה שק מאוד פשוט, ובתוכו היה את האפר, ופיזרנו את האפר. הילדים רצו לפזר עם הידיים והצלחנו לעצור את זה, ולכל אחד נתנו את הקופסת קרטון והוא שפך קצת. גרשון ניצול שואה שהתעקש שיחנו אותו פליט שואה, מת מסרטן לאחר שנים ארוכות של טיפולים. יכול להיות ויש קשר בין העובדה שהוא שרד את השואה לזה שהוא בחר שישרפו את הגופה שלו? כן. כן. היה לו בעיה עם אלוהים. היה לו קשה מאוד לסלוח על זה שהוא נתן לשואה לקרות בתור ילד שחווה אותה. גרשון קליין, לפי דבריו, פליט קטן של השואה הגדולה, נולד מחדש בשדות ים. לבקשתו, אפרו פוזר בלב ים. רינה, בת זוגו, התעקשה לשים מציבה בבית העלמין. מתחתיה אין כלום. אני הרגשתי שחסר עוגן, ומחר מישהו מהילדים, מישהו מהנכדים, ירצה להגיע לאיזשהו מקום, ובסוף אנחנו חוזרים למקום. המילה מקום וכל המשמעות של... המילה מקום בשפה העברית יש לה גם הקדוש ברוך הוא והמקום וכל מיני, כל מיני אסוציאציות נוספות. בישראל יש שתי חברות המציעות שירותי שריפת גופות והביקוש לדבריהם רק הולך וגובר. מה שקורה לנו היום עם הקבורה הרוויה, קבורה בקירות, או שגם קבורה באדמה אחד מעל השני, מביא המון, המון פעמים משפחות לבחור באופציה הזו של שריפת גופות. יש דברים מאוד ברורים של אקולוגיה, איכות סביבה, רצון להיעלם, רצון במשהו מאוד חילוני ולא דתי. בגן נר, מור ממשיכה לצפות באפר של בן זוגה משה, מזין את הצמחים בתוך הטרריום. אם תרצו סוג אחר של מציבה, אפשר גם דרך אחרת לשמור את הזיכרון שלו חי בתוך הבית. נכון. משה נפטר, הלך בדרכו, ועל פניו את לא רוצה לשחרר אותו. יכול להיות שבאיזשהו שלב אני אגיד, אוקיי, אני בשלה לשחרר, וכשאני אהיה בשלה לשחרר, אני אשחרר. זה לא בלתי הפיך, הטרריום. הוא הפיך. מה שאני רואה פה זה סיפור אהבה, סיפור של אהבה ושל שותפות. וכן, עברנו הרבה דברים ביחד. והנה סיפור שנותן פתח לתקווה קטנה בכל מה שקשור לאדם ולטבע. שני צוללנים זיהו במהלך צלילה שגרתית צב ים במצוקה אחרי שהסתבך בחוטי דייג. מראה הצב חסר האונים לא עזב אותם, וכעבור 5 ימים חזרו לחפש אותו וגם מצאו. הם חילצו אותו והצילו את חייו. רובי עמר שלג פגש אותם.
חברים יקרים, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להסביר איך הולך להיות השחרור, כדי שלא נפריע לצו, וכדי שכולם יוכלו לראות ולצלם. חשוב מאוד לא להפריע לו, שהוא כל הזמן יראה את הים. בטוחה? זה השלמה, שם את המשימה מבחינתי. גירת מעגל. כי גם פה מצאנו אותו בפעם הראשונה. פה ראינו אותו פתוע, ממש כאן, בעומק. שעתיים קודם לכן, אילרון הצב עבר הכנות אחרונות. נשלח אותו לעשות לו מקלחת אחרונה. צריכים את הילד לפני שיוצא לעולם הגדול, הוא, אתה יודע, שיראה יפה בכל זאת. הוא מרגיש את זה, נכון? הוא מרגיש נגיעה כזאת בשריון? בטח, בטח, זה כמו גירודים מסיביים כאלה בגן. אבל הסיפור הזה מתחיל בכלל בחודש מאי האחרון. אילן אלגרבלי ומרון סגב יצאו לעוד צלילה שגרתית מול חוף שקמונה בחיפה. כמה מאות מטרים מהחוף הם נתקלו בצב ים חום בוגר. הם זיהו שהוא שוחה בצורה מוזרה, וכשהתקרבו אליו, גילו שהוא מסובך עד מעל הצוואר. מה זה מסובך? בקושי זז. הגפיים והראש של הצב הסתבכו בחוטי ניילון. אחת מגפיו הייתה נפוחה ומשותקת. כשיצאו מהמים, דיווחו על הצב לרשות הטבע והגנים. קיבלנו עלינו את המשימה להחזור לפה אחרי יומיים. הרגשנו ש... היינו צריכים להשלים את זה, ומצאנו את הצו אחרי שעתיים שחייה. חגשנו מאוד. הייתה משימה לא פשוטה בכלל להחזיק צו גדול ששוקל המון. במרחק של 400 מטר מהחוף. כמעט 400 מטר מהחוף. עם הציוד שלנו, זה לא היה פשוט. הצו הועבר למרכז הארצי להצלת צבי ים, שם קיבל את השם אילרון, על שם אילן ומרון מציליו. הוא הצטרף לעשרות צבים אחרים שזוכים כאן לטיפול מסור. חופש, הוא נמצא אצלנו כבר המון המון זמן. בעצם הוא הגיע מסובך עם חוטי דייג, שתי הגפיים שלו היו נמקיות ונאלצנו להוריד אותם. הוא כבר המון שנים פה בגדול בשביל להתרבות. המצוף הזה שהכינו לו פה בעצם מאפשר לו להתנהג כמו צב, מאפשר לו לשחות במפלס גבוה ולא לטבוע. יש בחיה הזאת משהו מאוד, מאוד שווה. יש להם את הפרצוף התמים הזה, והם תמיד נורא נורא מסכנים כשהם נמצאים שרועים על החוף, וזה משהו שנורא, אני חושב, מחבר אותך. אתה יכול לראות פה את הצב הזה, שקוראים לו ברק, וכמוהו מגיעים המון. הם מגיעים כי הם מסתבכים בשקי פלסטיק. הם עולים על הדבר הזה, והם תוך כדי תנועה הם מסתבכים. וחוט דייג כזה שמתלפף לו על הגפה, בעצם כל תנועה שלו חותך לו את הגפה, וזה מגיע, כמו במקרה הזה שנאלצנו לקרות לו את הגפה. זה האויב הגדול של צבי הים? לא, זה רק תחילת הדרך, אנחנו האויב הגדול של צבי הים. זה חיה מאוד פגיעה, שאנחנו עושים לה המון רע, בתור המין האנושי. ואני עושה קצת את הטיפה שלי. מה, את מחפרת על עוולות המין האנושי כלפי חיות הים? אפשר להגיד את זה. את התיקון שלי? שלך? אני לא יודעת. שלנו. שהם באים בריצה. הם, אתה יודע, ארוחת בוקר. הילדים האלה צורכים בערך 40 טון חסה בשנה. אל תטעו ביצורים החביבים האלה, זוללי החסה. הם לא יכירו תודה. אם נקרב את היד יותר מדי, פיס של אחד כזה עלול לקטוע כף יד. אם תרצו, נקמת הצבים על זיהום הים בידי האדם. אם הם היו יכולים לדבר, מה הם היו אומרים? הם היו צועקים. הם צועקים לעזרה, זאת חיה מרתקת. אנחנו מדברים על חיה שחיה 130 מיליון שנה. זה דינוזאור שעדיין חי איתנו, שאם נמשיך בתנאים שאנחנו עושים, הוא לא יישאר. בואו נחזור אל אילרון.
אחרי 4 חודשים של קבלת תרופות, שחייה במחל בלי אופק ודיאטת חסה, הוא עלה יפה במשקל. כעת הוא שוקל יותר מ-40 קילוגרמים. אבל למרבה הצער נאלצו המטפלים לקטוע את אחת מגפיו שהייתה במצב של נמק. כמו רבים מהצבים ששוחים כאן במחמורת, גם הוא ישוב לים הפתוח עם 3 גפיים בלבד, אבל בידיעה שיש מי שדואג לו ולחבריו. בשנות ה-80 וה-90 שהתחלנו לשמור על הכינים של רופאי ישראל, ממוצע היה בערך בין 5 ל-15, 20 כינים. השנה אנחנו על 450. זאת אומרת, 30 שנה של שמירת טבע, ואנחנו רואים את העלייה בצורה מאוד מגמתית, ובאמת אפשר לשמור פה על אופטימיות כל עוד אנחנו ממשיכים את מאמצי השימור. האוכלוסייה הזאת תתאושש, והילדים שלנו והנכדים שלנו יוכלו לראות בצורה טבעית צבות מטילות בחופי ישראל. נראה לי שסתם באנו, אנחנו בדרך כלל עושים כתבות טבע על כמה הכל גרוע ופסימי, ואתה פה אומר יש מקום לתקווה. כן, סליחה, אבל כן, אפשר גם לחייך, החיים יפים, סך הכל השמש למעלה והכל יפה וטוב. אנחנו רק צריכים להיות בני אדם. אתה מסתכל על כל חיה, איך היא סובלת, אז יש פה הרבה כאב. אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים אני נשבר ובוכה פה על, על מקרים, אבל יש גם, תראה את הדבר היפה הזה. אילרון שב אל הים הפתוח. למי שממש רוצה לבדוק מה שלמה, לגבו הוצמד משדר לווייני שבעזרתו יוכל כל אחד לעקוב אחר ההתקדמות שלו בשנתיים הקרובות. אתם יודעים, קצב של צו ועוד עם 3 רגליים, אבל בזכות האנשים האלה התקדמות של ממש. או כמו שניל ארמסטרונג המנוח היה אומר, צעד קטן לצו, צעד גדול לאנושות. יוצאים להפסקה של פחות מדקה, ואחריה הגשם שהגיע למרכז הארץ, מיד שווים. הנערים האלה הם נשמות, באמת אחד-אחד. עובדים מאוד קשה כדי לנסות ולתת להם דוגמה שהם לא קיבלו בבית. זה לא תמיד חייב להיות, אם אתה יודע. ילדת שרצה לשיר, מתקבל ללהקה צבאית. אכפת לי מהילדים האלה יותר מכל דבר אחר בעולם. אתה חייב לצדנו בית שמש, אחי. בעזרת השם שנה הבאה, אני לא אהיה פה. אלומים, סדרה חדשה. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו עם תחזית מזג האוויר, שרון וקסלר, מיד אחרי חסות. התחזית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. שלום לכם וערב טוב, היום נרשמה ירידה קלה בטמפרטורות, ובנוסף לזה קיבלנו את זה. היה לנו גם קצת טפטופים, גשם קל שירד בצפון הארץ, גם במרכזה, לא משהו מאוד דרמטי, זה אפילו לא היה מדיד, כל הגשם הזה לא הגיע אפילו לחצי מילימטר בשום מקום בארץ, ובכל זאת זה מרענן. אז זה מה שהיה לנו היום. מחר בבוקר שוב אנחנו יכולים לקבל את התמונות האלה, אבל בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. בלילות בערים כבר ממש קריר, 16-17 מעלות, לאורך מישור החוף 22-23, בצפון הנגב 17, אילת 24 מעלות. הנה מה שצפוי לנו למחר, גם מחר בשעות הבוקר יכול לטפטף איזשהו גשם קל, לא משהו דרמטי, אלה הטמפרטורות. מחר יתחמם במקצת באופן יחסי להיום, 24-25 מעלות בערים, 26-28 לאורך מישור החוף, 30 בצפון הנגב, 33 מעלות באילת. בידי התשקיף שלנו, לחמשת הימים הקרובים, המגמה של הירידה נעלמת. מחר עלייה קלה בטמפרטורות, בלא שינוי עיקר בשלישי, ומרביעי שוב חוזרים למזג אוויר סתווי, וזה אומר שינויים מהירים, וכמו שזה נראה נכון לעכשיו, בסוף השבוע יהיה חם מהרגיל. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן.
לפני סיום נזמין אתכם להאזין להסקט פודקאסט האקטואליה שלנו עוד יום, והפעם גילי כהן ועקיבא נוביק מנתחים את המתקפה של בנט על בכירי משרד הבריאות ואיך זה קשור לנתניהו. חפשו עוד יום באתר כאן, בספוטיפיי ובכל יישומוני ההסקטים. זהו, אנחנו סיימנו. תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים ב5-11 חדשות הלילה עם דוב גילהר. מיד אחרינו קופה ראשית. ערב נעים, להתראות.